با איזה חולת נפש. הלך אשראי. איך זה הגיע לשם? אני שמתי את הספח של התעודת זהות כדי לקסס. אמרתי בסדר, סבבה, החזירו לי אותו קרוע עם... ראיתי אותו. פיבורים. חשבתי איך זה, הם נכנסו עם זה למים או משהו, לא הבנתי. מה אתה נותן את זה לבן אדם הכי לא אחראי במסיבה, כאילו? אבל הוא לפחות כאילו... לא. לא יודע. אין לי מה להגיד, לא. מה קריס ג'אן עובד? בא, דווקא ההפך. עזוב. מחוק. ההפך. אני אשים... מה? 129 קיל עם ה-UPS, מה תגיד על זה? וואי! איך אני שונא את האלה שנסים יותר מדי בסיבוב חינוך? טרייארדס לוקחים... אחי, נגב עולה 2,000 שקל. לוקחים אוואפ, אחי, סתם. מה זה עוזר לכם? תסתכל, ראית את זה הכי קו? שנגב עולה 2,000? לא יודע. ועכשיו אתה זז איתו כמו... לא יודע מה. לא יודע, לא... תודה. איזה משחק? אתה פה במשחק. יפה. איזה משחק קל זה, אני אומר לך. די לחורר דלתות. ריינבו סיקס, ואיש היה אפילו שיחק את המשימה הראשונה והפסיק. כן. אני דווקא השתפרתי. חלו. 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 כך תראה איזה סימן. פטרוק. פטרוק, כך. בוא נתחדש. Are you black? No, I am from Somalia. I am Metro Rastafarian WC port helicopter. Shut up fucking critter, I'm YouTuber. Mamma tic. Short. איך הוא מתעצבן? סומליה! זה הקראת קרב. אורייט, סומליה. את מי הוא מזכיר לי הקריין הזה? הם כאילו ניסו לעשות איזה קריין ישראלי כזה. זה אנומלי. הוא איזה משחק אחר. כן, אף אחד בבי. לא צריך עזרה. I am 24 year old. מה? No. אפס. לא משחק איתכם יותר. שקורט. מה אתה עושה, תגיד לי? מה זה היה? עולה, הם לא יודעים שהוא שם. יש עוד אחד למטה. מי שנתן לו את ההדשוטס. כן, אה? עושה, הופ, למעלה. אין לו מושג. עכשיו הוא רואה אותך. קומון, ג'וי. אחי, הפסדת לצ'יפס. לא, היה לו תמונה של צ'יפס. האומפ הזה ברינבו סיקס זה נשק טוב, חבל שגם פה. I am 40 year man, לא בסומליה. אישי, נכון הוא טוב? תגיד לו אחי, הוא לא מאמין באומפ. מי? באומפ. אומפ? כן. אחלה, אני לא אוהב אבל. חרה. One very well. אה, יש לך עוד פעם לגים נגידה? וואי, מה זה? בום, איזה מין בלנד.
מה אתה קונה? אתה קנית את ה-M4? בלי וסט. בלי וסט. יפה. אתה מבין? מה הוא עושה? הוא עומד שם. איי! איזה גרוע! איזה גרוע! מגיע לך שתתפוצץ איתו. ולא, לא צריך פה וסט. צריך רק את ה-M4. לא. קח אחי נשק חדש שאני המצאתי. תראה, הגיע הזמן לשוטגן אוטומטי. מה אתה אומר, אני מקבל ארבע בפנים איך שאני יוצא או לא? לא. אני בבי... אינפו, גייס, אינפו. בי. לא, זה לא בי. וואן שורט, וואן שורט. זה לא בי, אחי. זה היה אחד ש... אחד שסרח. וואלונג. קוקוס. התמונה הזאת של הראשי הלידר. שמוריד לו אותך, אחי. סקאוט! מה אתה מסיים? דאבל פיק. יש מצב. טוב, הגיע הזמן... כדי לעשות איקו. הדשוט גרנטי. פלאש בלונג. מה? פלאש לונג. טוב, בואו. אני לא רואה אותם. נייס. לא, לא צריך סיבה. מה? מה עושה פה? יש פה פשוט... פשוט אחד שמתכפר אחי אחרי הלונג. מה? אני לא בא. אני! מה אתה עושה? מה אתה עושה? תדר איקו. יאללה. בואו מה איזה אינטנדד. כמה סקינים היה לי להם 16 עכשיו אני... מה זה? מה קנית? מה זה נשק הזה נקיטה? זה היי נון אחי. אתה במשחקים הראשונים שלך של הרנק עכשיו. מה עליך? לא, זה... אם אני מנצח אז... וואה, פלאש. הם ילכו בי בדיוק. לא, היה פה פלאש אחי. היה לי דברים של 60 דולר הכי הרבה, מכרתי את כולם בסוף. מי קונה את החרא הזה? אני יודע, אבל בכללי, אנשים כאילו... מה, כן, אני יודע, מה? כאילו מה, אתה גבר, יש איזה סכין, נראה לי שעולה כמו מכונית, לא הטייגר משהו. איזה גבר אתה אישי? עזוב אותו בשקט, זה בכלל... לך לחמודי שמתקמפר לך משמאל, בדוק. ניצחנו רק את הפיסטול ראונד, לא? שגם זה בקושי. נראה לי ניצח... אף אחד לא. צוות ניקיטו. למה אין אף אחד בשורט? לונג. Nice, thank you, Popo. Fucking good. He's good, oh my god.
Go, go, do it. Thank go, you, go. Thank you, thank you. Oh my God. איזה פליקים. לא יודע, אבל זה צחיק. זרמה, זה עם התמונה אחי של האתיופי, המשקפיים, זרמה. מה אתה עושה? נמאס לך? למה זרקת? לא ראיתי אפילו. נלך לבי. מה אתה עוקב אחר? חבל, חבל לקחתי ארוך. אמרתי. סלם איזה ביפי מי. הופ, בלון. כן? אחד. יאווי. עכשיו כבר אין. הופ, הנה עכשיו. אחד בשורט. שורט, שורט, שורט. טיטי. אתם גם שומעים את המוזיקה? שגעתי בו! שאתה פאקה! שאתה פאקה! איזה חולה. You want the headshot? Yes, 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 yes. קם, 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 kill me. מה אתם עושים? Thank you for them, for my friend. You're so thoughtful. לונג לונג, אחד ברמפה. Guys, kick me please, kick me, I need to go. לא, לא, kick me. איזה שטויות אני עושה, אלוהים, איזה שטויות. ילו, פה ושם. You wanted to... Come on, bro. Kick me! Come on, let's kick, bro. I can play with noobs. I can play with noobs. Alright, shut the fuck up. Yeah! Push yes! Yes! Come on, one! Come on! What kind of name is M, boys? Push! You gay? F1! You gay? I like boys. I like little noob boys. Oh, oh, me too, my friend. Come on guys, push F1. Still push. Come on guys, push. Guys, don't tap it. Push that fucking button, man. Yes. Bomb long, Ali. Drunk patro. Why is it back to room of kid? Matter ready. טוב, הבומבה... בומבה, לונגה. איך אתה אוהב את הסקאוט? טי? לא, זה התחלה של שיר. נאי, לא, אין להריות. טריק פלוסקי. פלוסקי. אה, אני חייב אופ, אני בלי... הבומב הכי בלונג. הבומב בלונג. מה? איך הוא רואה, אחי? אני יודע, אני יודע. לא פגעתי בו כוס. Guys, kick me, please, I need to go. I need to go. אל תסתכלו עליי. Suck your small little dick. יש מצב זה בבי אחי. מה לקחת את הוואפ? כן.
היי, בן צונה. אמרתי לו 82. סמי. מה זה? איך עושים זה? You are muted if you don't know. מה זה? עולה לך כסף אחר אז. אוקיי. נראה לי הם ילכו בי עכשיו, יגוונו קצת, לא? לא, הם מגוונים, מגוונים, מגוונים. הם מגוונים. גוונו, גוונו? לא. ביץ'. ביץ'. במיד נראה לי. ביץ'. אה? הבומבה בי. אוי הבלד, סוקה, הוא בא מהעמיד. סוקה בלד. You don't have to go now. אה? בסדר. תראה שזה נקלט. מה, צריך לעשות הכל במשחק הזה? קלאץ'. אתה רוצה כסף? אז אתה רוצה סתם. תחליט עכשיו. 7-8. אה? אתה צריך להגיד לי, הוא... 7-8, מה... תראה בדיוק. אני לא יודע כמה בדיוק, אני אבדוק. תגיד לי... נבדוק בפלאפון. כך. היום אתה אומר לי כמה שיעורים עשית, כולל זה. מה, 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 איך? אני רוצה לראות איך הוא הרג את זה. יכול להיות שבו מלון. מה זה היה? דרך הסמוק, דרך הכל, מה? אין אף, no one be. לא, בי בי קליר אחי. לא יודע איפה הם. דיגל דיגל. כן, מה? ביף. מגדלור. טוב שלא שמת שלט. בום שוט, בום שוט. מה הוא רוצה? מי יודע? איפה אמרו לו טוב על זה? מיד? אפה מיד, אפה מיד, you take the bomb. Go, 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 go. תעשה, תעשה לך פוש. נו, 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 כנס, כנס, כנס. הוא יורד למטה. He's shot, he's on shot. מה? טוב. איזי ווין, גייז, איזי ווין. איזי קומבק. קומבק. Let's win this shit. לק איט. On top mid. Why do you fucking move? Why do you smoke? Oh my god, fucking move. Go check BB, check BB, I check mid over. Oh my god. איזה לא ברור הבן אדם הזה. נכון? למה עשית סמוק? איפה הם תגיד לי? אפשר לדעת? זין.
וואו, וואו, זה הפוזיציה הכי מסריחה. פיקסל אחי. מטובים אנחנו. אתה לא שומע? חבר אחי, מה... שמעתי אותו עושה לך פוש. רוסיה לידר. לידר. יש לך מזל. עשית יס? אני כן. וואו. כן, נתנו לו. וואי, זה היה רשע. אחד מהרוסיה לידר האלה. רוסיה לידר. לא? לא יודע. מה? שמעתי את... שוט. שמעתי טייזר, אחי. שוט, גייס, שוט, גייס, הד שוט. רשתי הלידר הזה מסריח, אחי. תן את הבום. או! נו, ניקיטה, הבום נפלה שם הבש... פרפו, the bomb is short, come with me. Rush B. Oh my god, Purpo, you're fucking noob. Kick him. מה, אני לא מוצא את הרמקול שלי במשחק, חכה. קלאץ' אחד על אחד. לא, לא. לא, בבקשה, בבקשה. די, בבקשה. די, בבקשה. מה אתה עושה? זה קיי אצלי. גו, מן, טאס. כבוד, כבוד, קבלת קרטושקה. אין לך קיט. איזה קלאץ'. שמת לו בול חריץ, אחי. You used to call me on my cell phone. My dick. מי אמר את זה? Who said suck my dick? כמו הכושי משאצי. יש לי שוט גם בטעות, יש לי נובה. נובה, נובה. לא טעות, אחי. אחי, נובה זה... זה רק... רק לפרוז. תגיד לו, נובה שלי טעות. Nice, purple, fucking idiot. Shut the fuck up. Ayas. טוב, זה המבחן האמיתי אם הם שומעים. וואו. וואו, איזה צ'יטר, איזה צ'יטר באמא שלי. עכשיו אנחנו... צ'יטר, זולקס! כן, אה? תראה קצת מה זה רמה. הוא כאילו היה מוכן רצח, כיוון לקופסה, אחי. טוב, פגעתי בו פעם אחת, אחי, עשיתי לו 7 דמג' אז יהיה לך קל, אחי. יהיה לך קל להרוג אותו. מה, יוגי מין הזה באמת רוצה קיק? תראה אותו. איך קוראים לו בכלל? וואי. We the boys! הלו, כמה צ'יטים אחי,
מה זה? בוא נראה מי הראשון שיבוא. כולם פה מקבלים מיני ריפורט. זולקס הזה. מה? איך הגעת לזה? מה דיגל? מה? אחי, you gotta go big or don't go at all. קיבל ניק. דפה קראש ללונג מאחוריך. Behind you, behind you. עוד טמבל. I'm gonna throw I can throw it. What were you doing till now? קרוסלה? מה זה קרוסלה? מתי יש... מתי יש... אחי, יש לי משהו יותר טוב מסיזי. מי זה? למה ככה? היית שם שתיים. וואי, הבן זונה, יא בן זונה! זה אני! שתי סתומים, שתי סתומים. לא יודע אחי, נכנסתי, התחלתי לרסס. יאללה, וואן דיגס. לא הפסדתי 16-3. יש לי טעוז עם סיבות טבע, אי אפשר להפסיד עם זה. So that we may be free. סלאני! הנה מעמיד גם הורג אותי. מגעיל. או נייס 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 דיגון. מה אתה מסתובב? או נייס דיגון עשר. או נייס. דפקתי לך דרך הקיר. שלום. שלוש מאות שישים. פו. אוי. מה? איך? יו! איזה צ'יטר! נכון? חוץ תרמוך. לא היה לי 16-3 אחי, לפחות חצי שנה. עזוב. נוק, יאל נוק. מק. מק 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 מק. אישה, התחבר אליי למיוזיק. תשמע,
נשמע קצת טונס כשאתה מנצח. I'm in love with your body. רגע. כל יום מגלים משהו חדש. מאוהב. Armor in competitive mode. Where in armor will increase the amount of damage. מה אתה ניקיטה? בדוק הוא יצא איכשהו. לא, הוא פה, הוא פה, הוא מטייל. מה אתה עושה? מה זה, שינו קצת המפה, לא? כל יום שאני מונטה. עשו לה ריוורק. אוי, למור. הכל עבודה שלי. עבודה ערבית. בלמעלה פה בפנים, בניוק. וואי, זה יפה זה? מה זה זה? זה גלוק כזה עם הגר עליו. עושה אותה מפה באמא שלי. כאילו אחלה מפה, אבל זאת לא ניוק. מסבכתי שאת... מה זה עצים? מה זה? איך אתה עונה לו? מה הקיש? תגיד, איש, איך אתה פסים למעלה? אמור להיות פה סולם, אני לא יודע. רימו אותי. מהגג שלנו. העיפו את הסולם, אחי. היה פה סולם פעם. שימו כסף, חברים. בוט יוסלס, הרג אותי. יוסלס. איפה הוא נעלם? נחש. גם אני רציתי, אבל אנחנו כבר במשחק, חבר. מי זה? לא, לא. יוסלס. מסכן. כן, אתה מבין? אתה לא יכול להיכנס אליו כשאתה מת, כאילו. אמין לאביץ' שבאדי. איזה מסכנים. איפה אתה, יוזלס? איזה אפס. מי בא? פעולה של 7 קילים כבר. כל יום מגלים משהו חדש. שמע אחי, ידעת שכל יום מגלים משהו חדש? לא, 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 נגד. אני אומר...
but useless. מה? מי יורד לי? בטח מוט יושלס. זיפקס. זה היה זיפקס אחי, מזל. לא, אמרת, אמרת. לא, לא, עוד משחק. לא שווה. נעשה קצת אחי, יהיה לך כיף, מפתיע. צריך ללמוד אותו.